מה שאני חושבת שהולך לקרות בעתיד, לצערי, אני חושבת שאנשים פחות ופחות התעניינו בסטילס. אני חושבת שעולם הוידאו הולך ומתרחב, למרות שלפי דעתי האישית צילום זה משהו שהוא סנאפ, זה משהו שהוא של הרגע, זה משהו שאתה מסתכל עליו ואתה מתחבר אליו. באותה שנייה שאתה רואה את זה, אתה מקבל מזה איזשהו מין בום של רגש, אם זה מצחיק, אם זה עצוב, אם זה מכעיס אותך, אם זה מצחיק אותך. ולעומת זאת וידאו זה איזשהו משהו עם המון רעשי רקע והמון דברים והמון תזוזה והמון אינטרפרטציה שגם של מי שצילם את זה ומי שמוביל אותך לראות את הוידאו. כיום תחום הצילום עומד במין מחלוקת כזו, במין קרב בין הסטילס לוידאו, לרחפנים, לגו פרו, לצילומי אקסטרים. היום כל אחד יכול לצלם, לכל אחד יש את האייפון, את המצלמה שלו הקטנה, את הגו פרו, את הרחפן שלו שקונים בטויז אר אס אפילו, ואפשר לצלם במגוון וריאציות וסיטואציות. זה לא כמו פעם שתפקיד הצלם היה מאוד ייחודי וחשוב.